אז עדיף. בואו נתחיל, כל משפחה תציג את השם ואת השם של החטוף ואז נדבר כמה דקות. אני אזמין אחד מהמשפחות, הוא ייגש לכאן וידבר, בסדר? המשפחות עומדים ביחד. כן, הוא יציג ברמקול. כולם מוכנים? דודי, תעשה תמונה גם שלהם מרחוק. כולם פה? חבר'ה, יום ה-500 למלחמה, משפחות חטופים מפורום תקווה ייתנו כרגע הצהרה לתקשורת רגע לפני ישיבת הקבינט המדיני-ביטחוני לקראת השלב השני של המלחמה. צביקה מור, אבא של איתן מור, בבקשה. היום ה-500 אני פונה אליכם, שרי הקבינט. אתם הולכים היום לדבר על היקירים שלנו שנשארו שם. אמרנו לכם במשך 500 ימים שככה לא תצליחו להחזיר את כולם, כי אסור לדבר עם חמאס. החלטתם ללכת למשא ומתן, החלטתם ללכת על עסקה, תחזירו את כולם בפעם אחת. האוטובוס הזה כאן שמאחוריי לא נועד להחזיר לנו שוב בטפטופים, הוא נועד להביא את כולם בפעם אחת. תחזירו את כולם ביום אחד, בפעם אחת. דיצה אור, אמא של אבינתן. שמי דיצה אור ואני אמא של אבינתן אור, שאני מזועזעת לומר שכבר נמצא בעזה 500 ימים, רובם מתחת לאדמה, לבד. אני קוראת לממשלה ולחברי הקבינט שעכשיו יושבים, שימו לב לניסי ניסים שאנחנו זוכים להם. ניסים גם בשדה הקרב וגם במערכה המדינית. תבינו את גודל השעה ותפעלו בהתאם. תוותרו על ההססנות, על הפחדנות, על הכניעה, ותלכו בראש מורם ובגאווה. תמנפו את האולטימטום של טראמפ. סוף יום ה-42 כולם צריכים להיות פה. כל החטופים ועד האחרון שבהם. ואם אתם מתעקשים לוותר על ציר פילדלפי, לסגת גם משם, אז תעשו את זה ותסכימו לזה אך ורק אחרי שאחרון החטופים בבית. לפני כן, אל תפתחו את השער האחורי של עזה, שאפשר דרכו להבריח חס וחלילה חטופים מכאן. תנצלו את גודל השעה, תבינו איזה רגע היסטורי ההשגחה העליונה מזמנת לכם, ואל תאכזבו. טלי גבילי, אמא של רני. אני טלי גבילי, אמא גאה של רן גבילי, שוטר יס"מ חטוף. אני חושבת שאחרי ההצהרה של טראמפ, הכניס לנו תקווה קצת, הכניס לנו תקווה וכוח למאבק שלנו. אנחנו באמת חושבים שכולם צריכים לחזור. זה בדיוק מה שאמרנו בפורום תקווה כבר שנה ו4 חודשים. כולם צריכים לחזור יחד באוטובוס אחד, וזה מה שאנחנו מחכים. אנחנו צריכים את כל העם ביחד, כמו שעכשיו כאילו כולם מתחברים לאותם מסרים של פורום תקווה שנאמרים כבר שנה ו4 חודשים. תודה. בועז מירן, אחיו של עומרי. שלום, בועז מירן, אח של עומרי שנחטף מול שתי בנותיו ואשתו מנחל עוז. אנחנו בפורום תקווה טענו לכל אורך השנה ו3-4 חודשים האחרונים שצריכים להחזיר את כל החטופים בפעימה אחת אחרי הכרעת חמאס. בשבוע האחרון הנשיא טראמפ טוען את אותו דבר ונתן לראש הממשלה אופציה להגיש אולטימטום לחמאס להחזיר את כל החטופים בפעימה אחת. אנחנו נמצאים במהלכה של עסקה של שלב א'. אני מצפה מראש הממשלה להמשיך את השלב הזה עד סופו, אבל לאחריו, בתווך של הימים ה-42 עד ה-50, להציב אולטימטום, את האולטימטום של טראמפ, לקחת אותו ופשוט לשים אותו בימים האלה ולהודיע לחמאס. תחזירו את כולם, או שאנחנו עוברים להשתמש בכל היכולות והאמצעים שיש למדינת ישראל, כדי להחזיר את כל החטופים בפעימה אחת באוטובוס הזה. ריקי ברוך, גיסתו של אוריאל ברוך. אני ריקי ברוך, אני גיסתו של אוריאל ברוך. אנחנו קיבלנו הודעה שאוריאל ככל הנראה אינו בין החיים,
ומאז לא קיבלנו לגביו שום מידע. ברגע שטראמפ הביא את האולטימטום להשבת כל החטופים בפעם אחת, זה נתן לנו תקווה במשפחה, זה נתן לאמא של אוריאל תקווה שהיא סוף סוף תראה מה באמת קרה עם הבן שלה ותזכה באמת לסגור את המעגל של הסיוט הנורא שהיא חווה יום יום. אני מצפה מראש הממשלה, מכל מקבלי ההחלטות, לקחת בשתי ידיים את האולטימטום של טראמפ, להשתמש בו ולמנף אותו. יש לנו פה הזדמנות חד פעמית שניתנה לנו על ידי נשיא ארצות הברית. תשתמשו בה. בסיום הפעימות, בסיום יום ה-42, אני מצפה מראש הממשלה לדרוש את כל החטופים בפעימה אחת, באוטובוס אחד, כי אין להם כבר זמן, אין למשפחות זמן, ויש לנו כרגע את הגב של נשיא ארצות הברית, תשתמשו בו. תודה רבה. תודה. עוד רגע המשפחות יעלו לאוטובוס, יהיה אפשר לצלם את זה. רק שנייה, נעשה תמונה אחת שלכם. רגע, בוא נוציא את המיקרופונים, רק שנייה. כן, את הסטנדים, תן לי את זה בבקשה. בוא ניקח... שנייה, תמונה אחת ואז... כנס. חיים. רגע, אני... לא להגזים, חסמתם לנו את כל הפרד. תודה. אני אנסה, אם לא יהיה טוב כולכם תמחקו. טוב, אז תני לי רגע דיצה תיתן גם הצהרה באנגלית. בואי תתקרבי לאמצע שוב. בואי, תרדי אליי, תרדי קצת אליי. לא, צריכה להיות קרוב למיקרופון. רגע, שנייה. Shalom, Mr. President. I'm Ditza Or. I'm the mother of Avinatan Or, who is being kept against his will in Gaza, underground, for 500 horrible, terrible days. I want to thank you for supporting Israel, for supporting our just struggle for freedom, for light. My son Avinatan is in the depth of the darkness, fighting against the evil which wants to conquer all the world. You, Mr. President, are leading the fight against evil all over the world. We are sure that you will succeed and that you will be strong enough to bring all our hostages home safe and whole in body and soul. We will continue to fight for a better world, for a world which is lightened with love, with prosperity, just like your country always demonstrates. We are great allies of you, and we hope to reach our goal together. Thank you very much. עכשיו המשפחות יעלו לאוטובוס השבים. ניתן לצלם את העלייה והירידה, תתכוננו שנייה. אפשר לעלות איתם גם. אפשר לעלות איתם. רגע, חכו רגע. אתם רוצים לצלם את זה? רגע, חכו פה רגע. שנייה, קחו שאלה, קח שאלה. כן, מפה. שנייה, רגע, תעברו. בואו לכאן בבקשה, משפחות. בואי. 3. תעלו בבקשה לאוטובוס מפה. אוטובוס אחד.
כולם בבת אחת. תדביקו על החלונות את ה... אחורה, אבל. זה פסוי לי. זה לא לעניין. מפריע. תדבקו בחלונות את ה... יכולים לעלות לצלם אותם בפנים. תכף. יעלו קודם. אפשר לעזה, יצולם? יכולים לעלות. יכולים לעלות, לצלם אותם בפנים. כן. שיפתח באחור. לא בפנים. הוא יצא. מה אתה אומר? יאללה, זהו, מספיק. אפשר לתת לצלמים לעלות. עכשיו צביקה ידבר. אתם רוצים להיכנס לצלם בפנים? הם יצלמו, כן, הם שנייה עוד שיגמרו לעלות. האמת שבפנים לא צריך, זה. אתם רוצים לצלם אותם מבפנים? לא, אין צורך. זה מספיק? כן. זהו, חבר'ה, סיימנו? אפשר לרדת, אנחנו לא סיימנו. תודה. חזק, לא? מעולה. כן, זהו. לא נוסעים לעזה. אגרה. כן, זהו. שעתיים וחצי.